ארבעת המינים, כתבה ריקי זקן. ארבעת המינים, לסוכתנו, מוזמנים, שונים, אחד מן השני. אתרוג פרי שמח, יש לו טעם, יש לו ריח. אתרוג הוא החבר, הלומד וגם יוצר. לולב על עץ דקל צומח, יש לו טעם של תמר ואין לו ריח. לולב הוא חבר, הלומד אך לא יוצר. אדס פרח פורח, אין לו טעם, רק ריחו הטוב שולח. אדס הוא החבר, היוצר, אך לא לומד. ערבה צומחת, את הנחלים משמחת, אין לה טעם ולא ריח. ערבה היא החבר, שלא לומד ולא יוצר. גם אנו חברים מכל מיני זנים, אחרים ושונים, ולסוכתנו כולם מוזמנים. יחד מאוחדים כמו אחים בלתי נפרדים, בצל סוכתנו נשב שבעה ימים.